חזרנו לכם עם הקיפאון בשוק הנדלן, שהולך ומעמיק גם בדירות יד שנייה. הערב אנחנו עם בדיקה מיוחדת, באיזו עיר בעלי הדירות מוכנים לרדת הכי הרבה במחיר, לפעמים גם במאות אלפי שקלים, הכתבה של איתמר מיינמר. בתור מתווך נדלן באזור השרון, אני רואה הרבה שנים בשוק, והפך להיות שוק של קונים. לדוגמה, עם שנה שעברה, המחירים היו מאוד גבוהים, הם ירדו בסדר גודל של 20%. בנוסף לזה, כשאנחנו מפרסמים נכס, היינו מקבלים הרבה מאוד טלפונים. זה ירד בצורה מאוד דרמטית. כשאנחנו עושים בית פתוח ומזמינים קונים לבוא, כסדר גודל 50% פחות אנשים מגיעים להסתכל על הנכסים. אז כן, הקונים שולטים בשוק, זה שוק של קונים, וזה אומר שיש הרבה לחץ למוכרים. ולמוכרים גם כן יש מוטיבציה גבוהה למכור, כי מצד אחד הם רוצים את המזומנים, כי הם מאוד מודאגים על המצב הכלכלי. מצד שני, כתוצאה מעליית הריביות, זה פגע בסכום החודשי של המשכנתאות, שזה פוגע בכיס. אז עוד פעם, רואים שינויים משמעותיים. שנה שעברה היינו רואים קונים שעלו מעלים את המחירים בצורה מאוד גבוהה. זה כבר לא קורה. אז מסקנה, מה שאני רואה בשטח, זה למוכרים תחת הרבה לחץ.